קורה? אני עמדתי פה, אנחנו עשינו פה, לא עשינו כלום! שקרן! אנחנו לקחנו סיגריות! קצת שאלנו, מה? ככה זה התחיל! דניאל נכנס לבריכה ואחר כך ואחר כך כל הבנות רודפות אחריו, עושים מלחמת מים ואחר כך כבר כולם נשרפו. וזה השידוך הזה שמה שקרה שנאצי לא היה כאן. כולם רבים, כולם מדידים מים. רק שהצילום הקודם הזה זה מה שעכשיו קורה. קודם זה היה ממש מלחמת מים. רותי זנב, אחר כך רותי זנב. חלק קטנה לא עושה כלום, רק על הגדולות. ואחר כך חלק ב'